אני בואו מכרים מעניינים כאן דניאל, אבל אני אקח אתכם לאכול ביחד איתי במסעדה של מושיק רוט, בעלת שתי כוכבי משלן, מסעדה מטורפת. מה שתראו פה באמת זה טירוף, אם זה קוויאר ואם זה המשובח ביותר בעולם והבשר המשובח ביותר בעולם. איידה ביף נחשב לטוב ביותר אודות שיטות הגידול שלו ואודות טעמו העשיר והמרקם המיוחד והשיוש הטבעי שלו, בניגוד לשאר הווגיו בעולם. למי שלא יודע, יש הרבה מאוד סוגים של וגיו, הרבה מאוד ארצות מתפארות בתוצרות שלהם, אבל יש הרבה מאוד אנשים שמפתמים את הפרות שלהם בשוקולדים, בהורמונים, כדי שהשיוש בעצם ייראה אותו דבר כמו של הווגיו היפני. ולמי שאינו יודע, יפן אוסרת על ייצוא של בעלי חיים, ובשר יש במכסים מיוחדים, מספר מכסים בכל שנה ליעדים מסוימים, לכן בישראל לא יכול להיות וגיו יפני. הרבה מאוד נאמר על הווגיו ולמה אני אוהב את הווגיו ולמה באמת הווגיו הזה כל כך מטורף, כל הווגיו היפני. עכשיו אתם תראו. Hi, good evening. Welcome to Moshik Restaurant. Thank you. It's the spinach with lemon Bon appétit. Thank you. היי חברים, אנחנו כאן, הגיעה המנה וגיו A5, ברמה הכי גבוהה שאפשר לקבל, הרמה הכי גבוהה של בשר שאפשר להגיע.
אז הנה המנה שלנו, יש פה פטריות מיפן, בנוסף להכל לתת את האווירה המדהימה של יפן, בנוסף להכל יש פה שומן של וגיו. שוב, יש פה פרודוקטים מאוד מאוד גבוהים, כמו שאתם יכולים לשים לב, טרטר של וגיו יפני גם, אותו הדבר, נוטה פרה, עם קוויאר מלמעלה, לחם בריאוש, ככה אנחנו שותים את זה, עם יין שמותם בדיוק לאווירה, של לחם. לא תוכלו לחשוב על שום סטייק אחר, זה לא באותה רמה, לא אותו דבר.